שלום חברים, מה שלומכם? היום אנחנו ממשיכים את הלימוד שלנו בספר יהושע, והיום אה, אנחנו נלמד הקדמה לפרק ט'. לא את הפרק עצמו, רק הקדמה לפרק ט'. כדי שאנחנו נוכל להבין מה שמסופר בפרק ט', אנחנו אה, נסתכל רגע מה שמופיע בספר דברים פרק כ'. כתוב ככה בפסוק י' כי תקרב אל עיר להילחם עליה וקראת אליה לשלום. כשאנחנו באים להילחם, לפני שמתחילים את המלחמה, קודם כל מציעים להם שלום. והיה אם שלום תענך, ופתחה לך, והיה כל העם הנמצא בה יהיו לך למס. ועבדוך. כן, אם הם יגידו, סבבה, אנחנו רוצים לעשות איתכם שלום, והם פותחים את השער של העיר, אז במקרה כזה, בסדר, הם הופכים להיות העבדים שלנו, ואנחנו לא הורגים אותם כמובן, הם, הם עכשיו בשלום איתנו. ואם לא תשלים עמך, ועשתה עמך מלחמה, וצרת עליה, במקרה שהיא לא תרצה לעשות איתנו שלום, והם עושים איתנו מלחמה. ונתנה אדוני אלוהיך בידיך, והקית את כל זכורה לפי חרב. במקרה כזה צריך אה, להילחם, והשם יעזור לנו ולהרוג את כל הגברים, את כל זכורה לפי חרב. רק הנשים והטף והבהמה וכל אשר יהיה בעיר, כל שללה תבוז לך. ואכלת את שלל אויביך, אשר נתן אדוני אלוהי איך כן, נשים זה כוח עבודה, והילדים זה כוח עבודה והבהמה, וכל הכסף, הזהב, את הכל מותר לנו לקחת במקרה כזה. שוב, מדובר על עיר, כן, שהצענו לה שלום, והיא לא הסכימה, במקרה כזה הורגים את הזכרים שהם החיילים, וכל השאר הם הרכוש שלנו. שוב, אנחנו מדברים בתקופה קדומה, כן, שעדיין היו עבדים, ולכן נשים שהן לא היו לוחמות והילדים, הם היו אה, עבדים שלנו, כן, ויכלו בעצם אה, אה, לעבוד בשדות ודברים כאלה. ואז אומרת התורה, שים לב, כל מה שאמרנו עד עכשיו, זה לא מתייחס לכל הערים, ממש לא. כן תעשה לכל הערים הרחוקות ממך מאוד. אשר לא מערי הגויים האלה הנה. שים לב, מה שאמרנו, שצריך להציע לחיות בשלום ולהרוג רק את הזכרים, זה מדובר בערים רחוקות ממך מאוד, לא בתוך ארץ ישראל, אלא במקום רחוק, אולי ב בירדן, אולי בעיראק, מקומות רחוקים, במצרים, שם באמת אפשר ככה לעשות, להציע שלום. רק מערי העמים האלה. אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה, לא תחיה כל נשמה. אבל כל הערים בתוך ארץ ישראל, כן, מקום שהוא אמור להיות הנחלה שלנו, יש פה משפט מאוד חזק, לא תחיה כל נשמה. אסור להחיות אף אחד, ממש חייבים להרוג את כולם. מוזר, למה? מה הסיבה? למה אי אפשר להשלים איתם? אומרת התורה, כי אחריהם תחרימם, החיטי והאמורי, והכנעני והפריזי והחיבי והיבוסי, כאשר ציווך אדוני אלוהיך. כן, אומרת התורה, שים לב, אתה חייב להחרים את כולם. כן, למדנו כבר את המילה הזאת, חרם, למדנו את זה מיריחו, להרוג את כולם, כולם, אפילו אסור לך לקחת כלום. למה? אבל מה הסיבה? למה אי אפשר לצלם שלום? למען... אשר לא ילמדו אתכם לעשות ככל תועבותם אשר עשו לאלוהיכם וחטאתם לאדוני אלוהיכם. שים לב, אסור להשאיר אותם בחיים, למה? כי מדובר בעמים שהיו כל כך מושחתים, עובדי עבודה זרה שעשו מעשים נוראים, לכן היה אסור להשאיר אותם בחיים, כדי שעם ישראל לא ילמד מהם את המעשים האלה. אז אם כן, למדנו. שבעצם אנחנו צריכים לקרוא לשלום, ובמקרה שבאמת העיר פותחת לנו ורוצים להשלים איתנו, אנחנו לא עושים כלום, רק, כן, האנשים האלה הופכים להיות עבדים, משלמים לנו מיסים, דברים כאלה. אבל זה מדובר רק בערים רחוקות, לעומת זאת, הערים הקרובות, כלומר, בתוך ארץ ישראל, לא תחיה כל נשמה. והסיבה לזה, כי מדובר בעמים... שעשו מעשים ממש רעים, כתוב, כן, למען אשר לא ילמדו אתכם לעשות ככל תועבותם, תועבה, הם עשו תועבה, הם השתחוו לאללים, הם התנהגו בצורה לא מוסרית, והשם לא רוצה שאנחנו נלמד מהם להתנהג בצורה כזאת. תודה רבה שהקשבתם, להתראות.